בואו תשמעו על הסיפור הזה עם עליית מספרי הנופלים במלחמה, עוד ועוד יוזמות להנצחת הלוחמים שנפלו כמות. אחת מהן היא מגן קו ראשון שמנציח את לוחמי הימ"מ ממבצע שובר גלים וממלחמת חרבות ברזל. בכובע ייחודי יש מפה עם המקום בו נהרג הלוחם, פאץ' וקוד, והכובעים האלה אתם יכולים לראות כבר נמצאים כאן על השולחן. אביב הדר, בוגר יחידה. שלום. בשירות סדיר. בשירות סדיר, שלום לך. שלום. אפשר את הכובע? נראה לצופים? כמובן. הנה זה הכובע. מונדר גם ייקח את זה עם השוט. תסביר לנו. הפרויקט הזה התחיל בעקבות, כמו שאמרת, מלחמת חרבות ברזל, ועוד שנה לפני כן במבצע שובר גלים. בגלל כמות ההרוגים שהייתה באותו היום, היה איזשהו פחד שאותם לוחמים, שאותם גיבורים, שהשם שלהם בדרך כלל מפורסם, רק שהוא מותר לפרסום, ייעלם. ולא ידעו מי הם, ואנחנו אמרנו לעצמנו שזה המעט שאנחנו צריכים לעשות, כדי שכל בית בישראל וכל אדם יכיר את אותם אנשים גיבורים. זה הנצחה למעשה שהולכת. אתה יכול לראות אנשים ככה ברחוב עם הכובעים האלו. תספר לנו ספציפית על הכובעים האלו, הנצחה של מי? אז הכובע הזה ספציפית הוא להנצחתו של אלכסיי שמקלוב, שנהרג בתחנה בסדרות, בתחנת המשטרה. הכובע הזה הוא מורכב מ4 רכיבים, שלמעשה זה הכובע עצמו, שגם הבחירה של הצבעים, של הכובעים, זו הייתה בחירה לפי בגדים שהם בדרך כלל היו הולכים איתם, או כל מיני צבעים שהיו נורא מוכרים איתם. אחר כך יש לנו את הפאץ' ואת המפה, שכאן יש את העוצמה הסמויה. לכל לוחם יש את הכובע שלו, ויש גם את המפה. מסביר, זו תמונת תצ"א, מפה של תצלום אוויר. נכון מאוד. של רצועת עזה. נכון מאוד, שזה לאו דווקא רצועת עזה של כל מקום שאותו לוחם נפל. לצורך העניין, זה אלכסיי שמקלוב, המפה היא של תחנה בסדרות. וכאן, בכובע לזכרו של משה שלמה, זה צומת שער הנגב. ולמעשה מאחורה, כמו שאמרת, יש את ה-QR, את הקוד, ואז מה הם סורקים אותו? ואז ברגע שאתה סורק אותו... אני סורק עכשיו. אתה מגיע לדף לוחם שבעצם מספר עליו בקצרה, מראה את המפה בצורה טיפה יותר ברורה, וגלריית תמונות. הרכיב השלישי בעצם, שזה הפאץ', הוא מחולק לשני חלקים. אחד זה דגל ישראל, והשני זה רשת נקודות, שנקודה אחת היא חסרה, הנקודה האדומה הזאת שצבועה, והיא בדיוק הנ"צ על המפה מתחת של המקום שנהרג אותו לוחם. וואו. מטרה כאן, לפחות גם איך שאני רואה את זה, זה אותם הרוגים, האימפקט שלהם זה לאו דווקא בשורט טרם, זה גם בשורט טרם, זה גם אותם המשפחות והחלל שהם השאירו שם, אבל לא רק לוחמי הימ"מ, כל גיבור שנפל בחזית באותו היום, הוא מלח הארץ, זה בעצם החומר גלם הכי איכותי שיש למדינת ישראל, וזה שהם עדיין לא ילכו סביבנו ברחובות, ולא ייתנו את המקום שלהם האישי, כמות האנשים שהם לא ייגעו בהם, שהם יכלו לגעת בהם, והם לא נגעו בהם, זה יוצר איזשהו אפקט פרפר. אז כאן נכנס העניין של ההנצחה החיה והנושמת, הרצון באמת לתת להם ללכת איתנו, לראות את הסיפור של אותו בן אדם, לתת את הניסיון למגע האחרון הזה, את התחושה שהוא עדיין חי כאן איתנו, בקרבנו. ספר לנו על התגובות של המשפחות. אז בהתחלה שאנחנו עבדנו על זה, חלק מהמשפחות ידעו על זה. אני חושב שכל הנושא הזה היה באופן כללי נורא טעון, כי גם העבודה על זה היא הייתה קשה. כשאתה אומר, אתה מעצב מוצר, חוויית משתמש, אתה כן מגיע מעולמות של לפחות איזשהו עיצוב, וזה נוגע בך גם באופן אישי. נכון. גם במקום הזה וגם במקום שחלק מהנופלים, אני הכרתי, ועבדתי עם אותו לוחם ימ"מ שלחם באותו היום בתחנה בסדרות, ובעצם זה כל פעם היה טעון, כל פעם לחזור למקום הזה ולגעת בזה, אבל תמיד ראינו את המשפחות ולהפיץ את שמם כמטרה העילאית, כשגם אחת המטרות... אם רוצים לרכוש, רק תגיד באתר First Line Defender, FL-Defender, וחשוב לי לציין שבין 20-30% נתרמים לעמותת הימ"מ, שתומכת במשפחות של הנופלים. איזה יופי. מירב, איזו הנצחה מדהימה. זה מרגש זה, שמעתי באמת על הדרך הנצחה הזאת, וזה ריגש אותי כל כך, השמות, הפנים, המקום, ועל הראש, ויש משהו, עוד פעם, הערבות ההדדית הזאת, של מה שחשוב לגמרי. לאנשים שמסביב, טוב, יש פה כמה קונים באולפן. כן, בהחלט. אביב הדר. תודה רבה לך. תודה לכם.